About. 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 תשמע, המטרה העיקרית כמובן לעשות כסף. אין, אפשר ליהנות מהעבודה. אבל כל מה שאתה נהנה ממנו יותר מדי הוא גם מציק לך באיזשהו שלב, כמו אותם הקושים. שמע, יקלי. What you doing? I'm having money. What you doing, baby girl? What's your dollar? Hi. Dos besos, for me. Me gusta, mi mucho. זה מעין, אתה יודע, מין זונת קונסטרקשנים כזאת, כאילו כל בחורה נהיית... לא, יש הבדלים, אלף הבדלות בין זונה למכולת גלידות, אבל איפשהו, באיזה מובן, כן. Whoa, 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 whoa.